איכן תסתימו את הפי שלכם לעל בורך רק די... סתום, יא כלב, יא חרא. גם אז בואי סליחה, זה מה שהגעת בחיים שלך? אמת שהמנה חרפה גם ברבק, מת של קוסקוס ולמופרומה, הוא אותו מאצקל לקדמה. הד לעיתונאי, מה שזה בלי על הרבק, אילו, זה אפילו בדבל. שלום לך, שלום כלוב, מועמר קדאפי. אני לא מועמר קדאפי. אז מי אתה? השואה יעקב חודורוב, גבי רבק. ממתי אתה חודורוב? מהרגע שהפסקתי להיות מוטל אשפיגליק. בסדר, נניח, תגיד חודורוב, איפה עומדת לוב בסוגיית האינטיפאדה? אז אני אגיד לך, תראי, דבר אחד אני צריך להגיד. אני חושב שאת הסכסוך הזה צריך לפתוק בבעיתות מאחת הסרמטים, גבי רבק. הוא נחרפה מהחדשה. הגניב את חצה רצה דרסו את הסוברו. זה בדיחה ישראלית. אמרתי לך מהצה. לא הבנתי מה זאת אומרת לפתור את הסכסוך בבעיטות מ-11 מטר. צריך לקחת את הקפטן ישראל של ישראל. הדריק שרון קונטיינר. והקפטן של הערבים את הערפת למחרוב. הדל משל הדל רועדת. ולתת להם לבעוד פנדל. ומי שינצח מה יקבל? חוזה בריאל מדריד. מה יקבל? מר קדאפי? יעקב חודורו. בסדר, שיהיה חודורוב. תאמר לי חודורוב, אתה שונא יהודים? רגע, היוגורט משפיע על הראש. חס וחלילה, הוא נחרפה. הוא צ'נה גבי רבק. אני שונא יהודים? להפך, אני רוצה שישמידו את ישראל, אבל זה לא משנאה. אז למה? בגלל הקנאה. על מה אתה מקנא בישראל? שאלוהים נתן לכם, רק לכם נתן את רענן כהן ולילו. ואגב, תמסור דס לאח שלי. מי זה אח שלך? אבנר חודורוב מהחברים של זונה. תגיד, למה אתה לא מגנה את הטרור של הפלסטינאים? יש הרבה סיבות. תן לי אחת. כי אני בעדו. מה, אתה רוצה שדבר שאני אוהב אותו, אני אתחרה עליו? אבל אם אתם באמת רוצים לסיים את הסכסוך, יש לי רעיון בשבילכם, דוותרו, דוותרו. על מה נוותר? על הפועל ראשון לציון, ידין את זה ביחרה. תיתנו להם את הפועל ראשון, בשביל מה אתם צריכים אותם, רבי רבק. בסדר, נגיד וניתן להם את הפועל ראשון לציון, אז אתה חושב שיהיה שלום? לא יודע מה אני נביא, אני כולה שואל. אבל מה שבאמת יכול לעזור לכם, זה היוגורט. תאכלו רק ביוגורט, תהיה לכם נחרפה של כיף. אדוני הנשיא, כבר אמרתי לך בפעם הקודמת, זה לא יוגורט, זה סמים. ואני גם אמרתי לך פעם קודמת שזה פותר רק בבעיות. תגיד לי רק כגע, בביני ובינת, בחיית רבק, על הנימשים שיש לך. נילסן עוד מאמין של הנבחרת? כן, הוא מאמין. אז אתם צריכים הרבה יוגורט ודחוף, הרבה מאוד שנה רחרף. אדוני, למה החלפת את השומרות שלך בגמלים? ככה זה, הגמל הוא ידידו הטוב ביותר של השועל, מחמוד ולטיף. יש שם מכונית חשודה, תאכלו אותה את כולה. אולי זה סוס איתה, הגניבית רצה רצה, דרס אותה סוברו, המחנה חרפה. כפרה עליך, רוצה בנק. לא, לא, תודה. ראש, ראש אחד. תודה, לא, תודה. ראש, תאי. לא, לא, לא. אחלה נת. לא, תודה. אתה תגיש על הכיפה. תתן תחשו שעי, תודה, שתהיה לי. אנחנו עוברים בשידור חי לטהרן.